לחוש את עצמה. עם ההכרה, עם הרקוגנישן, ההבנה שמי שאתם באמת עצמכם חסר שם, חסר צורה. כמו החלל, רק אפילו זה מעבר לחלל עצמו. שיש שם הכרה או שאני ממש מרגישה שזה משנה. זאת אומרת, למרות שאני מתחילה סוגים קצת לחוש שיש נוכחות גם בשקט הזה בעצם, זה קצת עושה לי, אבל עדיין לא מחזיק את עצמו. השקט לא צריך להחזיק את עצמו, כמו הבסיס לכל. מה שנדרש זה עוד למקד את תשומת הלב בזה. לחפש את עם מי שחושבת את עצמה כישות נפרדת, לחפש אותה קצת יותר, מי זאת אותה, מי היא. זה אני עושה. כל פעם שאני נכנס לחלום, אני מחפש את מי זה, זה שחושב. התחלתי לעשות את זה בתרגולים האחרונים. יותר ויותר לחפש את מי זה שחושב בעצם, איפה הוא בתוך הראש, איפה הוא בתוך החלל שאני יכולה להגיד זה. ואז מה את חשה? לפעמים אני לא מוצאת. לא, עכשיו. כשאני לא מוצאת? מוצאת עכשיו. שקט, אבל אני כאילו, זה כאילו פתאום נפסק הרעש, זה לא איזה תחושה שזה משם. בסדר, אז למקד את תשומת הלב בזה. ככה זה מגלה את עצמו. זה אינסופי. זה כמו, כשאת נותנת לזה תשומת לב, זה אהבה. נותנת לעצמך אהבה. ככל שתאהבי ותתמסרי לעצמך, עצמך יגלה את עצמו לעצמו יותר ויותר. אם תתמסרי לעולם הדמיונות בתוכך, זה ילך ויתעצם ויגדל עד אינסוף. ככה זה עובד. אז בעצם הזיהוי הפשוט שנראה שקורה, זה כמו אם אני מסתכל מהצד, אני רואה שכאילו משהו בתוכך, העיניים התחילו להתהפך פנימה. זה האנלוגיה שאני קורא לזה. משהו מסתכל פנימה לתוך עצמו, וכשאין תנועה מנטלית, חש את עצמו, רואה את עצמו. בין אם אין עוד עדיין התבססות והבנה שזה היה, זה בסדר. הזיהוי עצמו, אותו כבר יש הכרה של זה, נכון? עכשיו למקד את תשומת הלב בזה. בפשוט, תני לדבר הזה להתבסס, או להיפתח כמו פרח, או תאפשרי לזה. עכשיו, הדרך לאפשר לזה, זה לזהות את זה, ולמקד את תשומת הלב בזה. ממש, בקטן, ביום יום, בכל מיני, הרי זה תמיד נמצא. זה רק איפה תשומת לב ואיפה המיקוד. תשומת לב זה הדבר הכי עוצמתי שיש עם התודעה
איפה למקד אותה. גם היא הדרך הכי ישירה, כי לא משנה איזה דרמה המחשבה מדמיינת שהיא נמצאת, וכבר יש תחושות פיזיות אפילו שהמחשבה תקדלק כקשות, לא נעימות, כל הקטלוגים שמפחידים אותה, מעצימים את התחושה. כי אם התודעה תהיה נוכחת עם התחושה כמו שהיא, תאורה. היא לא חיובית או לא שלילית, היא לא טובה או לא רעה. אז אם מחפשים, רגע, מי זאת שמדמיינת את כל זה? איפה היא? בוא נמצא אותה. ברגע שמחפשים אותה, בגלל שהיא לא קיימת, מה שנשאר זה אפילו בהתחלה תהיה איזו תחושה מאוד עדינה, כמו שקופה. של עצמכם, למקד את תשומת הלב בזה, זה נפתח, זה מתגלה, זה מגלה את עצמו לעצמו, בסך הכל, זה לא מגלה את עצמו לאף אחד אחר. לדעת את עצמך כעצמך, זה לא תהליך מנטלי, זה מצב הווייתי. מצב בסיסי, מצב טבעי, מצב ראשוני. כי זה הדבר הראשון. מהדבר הראשון הזה, שהוא ללא התחלה ולא לא סוף, מופיעה מחשבה. זאת ההתחלה שלה. וכשהיא משלימה את עצמה ונעלמת, הדבר הראשוני שהיה לפני שהיא הופיעה, כשהיא הופיעה, ולאחר שהיא נעלמה, נמצא, לא זז, לא השתנה. אז גם שאתם חשים את עצמכם והמחשבות גונבות את תשומת הלב, התחושה והחוויה שאתם פתאום בתנועה עם המחשבה, ואתם המחשבה עצמה. כשעולה שאלה ומשלימה את עצמה ואין תנועה, אתם חווים מההתחלה שלא זזתם. אותה תחושה ואותה חוויה לפני שהמחשבה הופיעה וגנבה את תשומת הלב. הזיהוי הזה קורה. ואז יש גם ההכרה שאני תמיד נמצא. אני לא אשיג את עצמי בעתיד. אני כבר נמצא כעצמי בתוכי. כי העצמי זה נוכחות מיידית. נוכחות מתמדת. היא לא מופיעה ונעלמת. רק המחשבה היא זאת שמופיעה ונעלמת בתוך אותה נוכחות מיידית. מיידית זה אומר עכשיו, לא בזמן. מיידית זה אומר זה מאחורי המחשבה, מעבר למחשבה, והזמן מתחיל כשמחשבה מופיע, באותה נוכחות שהיא מיידית. שאלות או תהיות, ככה אפשר clear them out, להבהיר אותם. אני רוצה יותר לשתף, כאילו אני אפילו לא יודעת לתת לזה מילים, אבל חלק מהזמן
בדיעבד, כאילו לא יהיו מחשבות. זה המצב הטבעי של מישהו. כי המצב הטבעי של עצמך הוא בלי מחשבות. המחשבות זה המצב שבו הן מופיעות בתוך עצמך שהוא חסר מחשבה. אז ככל שאת חווה את... לך, למי שאת, אין מחשבות. ואז המחשבות מופיעות בתוך מי שאת. אז כשאת חווה את עצמך, זה לא יהיה מוזר או לא טבעי כשאין מחשבות. זה המצב הטבעי. רק שמנקודת מבט של המחשבה, שמנסים להיות בלי מחשבה, זה כבר תנועה במחשבה. כשאת חווה את עצמך, ברור שאין לך מחשבה. כשאתה אמרת, כאילו, להיות צופה על המחשבות, ולא... כמו איזה במאית, מסתכל על... להיות צופה, אמרת להיות צופה, עכשיו, עד, אמרת על עדות. פתאום, כאילו, ואז ברגע מסוים, פתאום זה היה יותר מדי. ראיתי שזה המון זמן. העניין הוא ש... אוקיי, בהתחלה זה יכול להיות עדות ל... למעל התנועה שהופיעה, היא מוארת על ידך. ואז התנועה נעלמה, והעדות רק עדה לעצמה. ואז מתחילה לעלות התגובה. והתגובה תהיה יותר מדי זמן לי. רגע, מה קורה פה? אני אאבד את האשליה שאני קיים. ואז התגובתיות תצוף. שזה תהליך של זיכוך, ניקוי. אם אפשר לחזור ולבדוק את זה מהשורש, זה עוקר את השורש. למי זה יותר מדי? מי זאת שחושב כזה? איפה המחשבה הזאת מופיעה? ולחפש את זה. מבפנים, כן? אז זה מאבד את הכוח שלו. רק אם זה מופיע, זה יותר מדי לי, ולא בוחנים את זה, אז יש עוד פעם של תחושה של איי. יש פה אני נפרד. יש פה אני נפרד. ככה התחושה של אני נפרד, שזו ההזדהות השגויה, מתמוססת ומאבדת מכוחה. יש לה כל עוד לא בוחנים אותה. היא מאבדת מהכוח, כי כשבוחנים אותה, מה שנשאר הוא מקור הכוח, אתם, עצמכם. מקור האור. הוא מאיר, אותו מקור אור משתקף על הירח. לירח אין את האור משל עצמו. למחשבה אני אין את האור משל עצמו. למי שאת יש את האור משל עצמו, מאיר את עצמו בעצמו ומאיר כל מחשבה שמופיעה בתוכו. כן? כי זה לא אובייקט אחד שרק מאיר. זה כל הדבר הזה הוא אור. באנגלית הם קוראים לזה self-luminous. It illuminates itself by itself. זה... זה חדש? זה פעם ראשונה שאני... אני כן מתרגלת, אבל שאני... כאילו אני יכולה בדיעבד לשים לב שזה הייתי ללא מחשבה. תוך כדי לא... לא יודעת מה יש. כי ההבנה שלא היית, שהיית ללא מחשבה, באה מנטלית. היא הופיעה אחרי זה. אחרי, כן. נכון? כי כשאת חווה את עצמך ואין תנועה מנטלית, לא תהיה הבנה שאין מחשבה. כי מי יבין שאין מחשבה?
רק המחשבה אחרי שהיא מופיעה, היא אומרת, היי, אני הייתי במחשבה, רק זה עוד רעיון שהופיע בתוך מישהו חסר מחשבה, שזה את. שקט עמוק, והשקט הזה הוא אינסופי. זה, אף אחד לא דיווח אי פעם את הסוף של זה, כי זה חסר התחלה וחסר סוף, ללא התחלה, ללא סוף. זה אינסופי. יופי. יש כאלה שמדמיינים שמתרגלים, או שמתרגלים גם 20 שנה. ולא היה להם את החסד לחוות את עצמם, באמת לחוות את עצמם. אני לא מרגיש. זאת בעצם החוויה של העצמי. אני לא... אז חוויה של... לא חווית אותי. ולא הייתה מחשבה, אז לא חווית שום תמונה מנטלית של איך שאת תופסת את עצמך, או איך שאת מכירה את עצמך כשם בצורה. אז מה שנשאר זה רק מי שאת חסר שם, חסר צורה. זה שאין עוד את ההכרה וההבנה שזה את, זה בסדר. זה דרך ההתבססות. משהו בתודעה מתחיל להפנים את זה. מי שאת לא צריך את ההפנמה הזאת. נכון? מי שלא זקוק, רגע, אני צריך להבין את עצמי כי עצמי, זה הכל תנועה מנטלית בתוך עצמי. זה התודעה, זה התהליך של התודעה להפנמה הזאת, התובנה הזאת. באמת הפעם לא ספרתי מחשבות, לא תיאגתי, אמרת לו לתייג משהו, זה אפשר למחשב. כי כשאני סופרת, אני יכולה להשקיט את המים יותר, אבל אני באמת אקטיבית מאוד. ממלא את החלל? ממלא את החלל, זה כמו לא להגיד... לא דיברת על זה שזה באמת אקטיבי, אבל אני באמת אקטיבי. הפעם איכשהו נשפט כל הדברים האלו. מה שנשאר נגלה. זה כמו, יש חפצים מסוימים בחדר. עכשיו אני אומר, אוקיי, אני אכניס חפצים אחרים, אז אני אסתכל עליהם ואני לא אראה את החפצים שכבר בחדר. אוקיי, בוא נעשה משהו אחר, בוא נוציא את כל החפצים מהחדר. ובוא נראה מה נשאר. לא צריכים לבנות עוד חלל בשביל לחוות את החלל. בוא נרוקן את מה שיש בחדר, החלל כבר נמצא. אולי ככה רק תעברי לשם ו... מה זה בעצם נוכחות? כששמתי לב בישיבה שהיה שלב בהתחלה שסוג של נרדמתי, תודה, נרדמה. עדיין ראיתי, הייתי איזשהו נוכחת, אבל לא היה את ה... לא היה שם ה... עדיין יכולתי להיות מודעת לדברים שקורים, לכל שעלה מתוכי, לדברים שראיתי, לתמונות המנטליות שראיתי, אבל... אני יכולה לראות שאחר כך, כביכול שהתודעה התעוררה, אז
אותו שקט, רק שהיה בו נוכחות. בעצם מה זה אומר? מה זה הנוכחות הזאת? בעצם. הרגשתי יותר בתחושה, זה משהו נפתח. זה משהו... מה שאני שומע זה מצב תודעתי. מצב תודעתי מסוים שהיה, או כיסוי, כן? מין כיסוי שגורם להיות כבדות ועייפות, זה מה שנקרא תמאסיק, כן? ויילינג. רק מי שאת ברור שרואה את זה, הוא ברקע, הוא לעולם לא ישן, הוא לא עייף, נכון נמצא. ואז יכול להיות, הייתה מין התעוררות של התודעה, והיא הייתה בהירה. אז הנוכחות השתקפה דרכה, וזה אפילו יכול להתבטא כרטט. רק את ברקע עדיין רואה את הכל. את מאחורי זה. אין שום הבדל בתכלס בין זה לזה. זה רק... בתודעתית יש הבדל. מצב אחד יש בהירות, מצב שני יש יותר קהות. יש איזשהו רעיון שעדיף כל הזמן לשאוף לבהירות. כי יש שהווילינג זה משהו לא טוב. למרות שגם בזה וגם בזה חוויתי את השקט, והייתי סוג של נוכח, זה אחרת, וזה מקטל, יש קטלוג שם. לא, אולי לא ממש חווית את השקט, בחוויה, רק היית הזה שעד, רואה, וכשהתודעה הייתה בהירה, העדות שזה האור השתקף דרך התודעה, ואז הייתה יותר חוויה. רק זה ההשתקפות שהיא חוויה. זה אומר, אפשר לחוות את השקט הזה בתנועה, כן? ברגע שיש את התנועה מופיעה או התודעה בהירה, אז השקט הזה, האור משתקף דרכו. ואז יש יותר, התחושה גם, היא יכולה להיות מועצמת. שזה גם דמיון? לא, זה השתקפות. האור משתקף נקי, בלי מסוך. גלים, נכון? איך, אם יש תנועה של גלים של ההשתקפות של האור, אז זה ינוע. כשלא זז, זה משתקף באופן בהיר. אז החוויה הזאת היא כשנוכחים והתודעה הבהירה, ההשתקפות של האור היא בהירה, היא משתקפת נקי, ואז גם התחושה היא יותר מועצמת כמובן, כי היא נקייה. רק עדיין את, מי שאת באמת, מאחורי אפילו התחושה הזאת והמצב התודעתי הזה. עכשיו אי אפשר, אפשר לשאוף למצב תודעתי קבוע כזה, רק הוא לא קיים, כי אין מצב תודעתי שהוא קבוע. יש רק דבר אחד קבוע, זה מי שאת והוא לא משתנה. אז ברגע שרואים, אוקיי, אני שואפת למצב כזה, יש לבחון באופן ישיר לגשת מי זאת. מי זאת ששואפת? איפה היא? במהלך הישיבה אני גם ראיתי שיש חלום, ואז עלתה מחשבה, דיבור פנימי, אוי די עם כל השטויות האלה. הדיבור הפנימי בעצם חתך, אז מי בעצם חותך? מה זה הדיבור הפנימי? תודה, חותכת את עצמה. אז כאנלוגיה ומטאפורה, זו תודעה שהיא יותר גבוהה, יש לה יותר אינטליגנציה, היא יכולה לראות את האשליה של האני שמזוהה עם הגוף. החלק שעושה חקירה והבדלה, זה מה שבכתבים קוראים הבודי, האינטלקט.
שהוא בעצם, אם נגדיר אותו, או איך מגדירים אותו, determine the true nature of objects. בעצם הוא determine, קובע את טבע האמיתי של החפצים. אוקיי? מה זה אומר? האם הבודי או האינטלקט בוחן את האובייקטים של העולם? הוא בוחן עם המחשבות שנראות כמו אובייקטים, שהם בעצם כל מחשבה שמזוהים איתה היא בנויה משם וצורה. זה אומר, היא נראית בדיוק כמו אובייקט, כי בחלום אני חולם על עצמי ואני אובייקט שם בחלום. ואז אני פוגש מישהו אחר שהוא גם, הוא מורכב משם וצורה בתודעה בתוכי, והוא נראה לי, הנה, אני מדבר איתו בחלום. הוא אובייקט בשבילי, נכון? אז הבודי בעצם בוחן עם מה שנראה לנו אובייקטים במחשבות, האם הם באמת אובייקטים, האם המחשבות האלה הן אמיתיות. אז זה חלק יותר גבוה, שיש לו יותר בינה ואינטליגנציה, מהמחשבה אני שמזוהה וחושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי. זה האגו, זה האישיות שמאמינה שהיא נפרדת. אז הקול הזה הוא מטיל ספק בתמונות המנטליות שמופיעות, באמונות שמופיעות, בדעות שהתודעה מביעה, בעולם המושגים. מה יותר קשה לבחון? תמונות מנטליות או אמונה? אמונה, בוודאי. מה הסיבה? כי יש הרבה יותר הזדהות עם אמונה. זה אפילו קשה לראות אמונה, כי ההזדהות שם היא גדולה. תמונה מנטלית אפשר לראות. זה לא עבוד. אוקיי. אמונה זה כמו דפוסים, לא? אוקיי. בואו, אם נלך מבחוץ פנימה, אם אנחנו, את הגוף אנחנו רואים, בעצם קלטנו דרך תמונה, נכון? אני עומד במראה, וגם דרך עוד חוש, מישוש. אני ממש חש את הגוף גם מבפנים וגם בחוץ, נכון? כמובן שאני יכול ללקק את הגוף ואז יהיה חוש טעם, אני מריח את הגוף, אז יש חוש ריח, ואני אשמע רעשים שהגוף עושה, כי גוף הוא אובייקט, הוא עושה רעשים, נכון? הרבה מהאמונות שהמחשבה אני שמזוהה עם הגוף, היא לבטה מחוש השמיעה. אמונות נרכשו, הושאלו מחוש השמיע, כי כל האמונות היא מערכת חיצונית שהושאלה, היא לא מקורית אצל אף אחד. אין אמונה אחת אצל מישהו שהוא יכול להגיד, אני יכול לעשות עליה copyright, trademark. אין. תמיד הוא השאיל את זה ממישהו אחר. אבל לא תמיד זה משותף לכולם, נכון? זאת אומרת, לא, זה לא חייב להתקיים אצל כולם כל ה... נכון, כי בתרבות אחת או במשפחה אחת מאמינים משהו מסוים ובמשפחה אחרת, שזה בעצם שבט. שבט זה משפחה, אחרי זה השבט גדל לעוד משפחות, אחרי זה זה נהפך להיות אומה, רק בבסיס של האדם גם הוא חי בשבטי. היא חיה חברתית, נכון? לא כמו חתול. חתול היא לא, לא חיה חברתית. זאב היא חיה חברתית. אדם הוא חיה חברתית, זה אומר שבטי, יותר מאחד, הוא לא סולו, הוא לא אחד. זה אומר, אנחנו מתחילים מהתא הכי קרוב שהוא משפחה. זה יכול להיות אמא וילדה, זה לא משנה, זה יהיה עוד מישהו. ואז זה השבט הראשוני, ואחרי זה הוא מתרחב. אז זה יכול להיות את הצל השבט הזה, מערכת אמונות מסוימת, ופה
עוד שבט ויבנו מערכת אמונה אחרת, והם יתחילו לריב אחד עם השני, כי כל אחד ימין שהאמונה שלו או יותר טובה או פחות טובה, אז או הם ירגישו רגשי עליונות או נחיתות, זה ינוע רק בין השניים, זהו. או יותר או פחות, כי זה מה שהמחשבה אני עושה. אז כשאתם מרגישים שאתם הולכים לפחות ולא מספיק, ו... לפחות, לפחות זה אתם שלילי. אני לא מספיק אוקיי. טוב, כן, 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 אוקיי. אני לא, אני לא, אני לא, אני לא. תחפשו מי זה, מי זה שם. מי, מי מדמיין את זה? וכשהולכים ליותר, גם לבדוק את זה. בשני המצבים זה יהירות. גם כשאני הולך כמה מסכן אני, ולא מוצלח אני, זה יהירות. כי ככה בעצם האגו תופס בעלות. הוא אומר, הנה, הוא לא אומר את זה. מה הוא מרגיש? אני קיים. אני קיים. זה יהירות, לא? משהו דמיוני. לקחת בעלות ולהגיד אני קיים, זה יהירות. וכשהוא הולך למקום של כן, אני יותר טוב, זה גם יהירות. זה כבר יהירות שהיא מוחצנת, רק בשני המצבים זה יהירות. זה לקחת בעלות על משהו שאין לי בעלות עליו וגם הוא לא קיים. זה לא יהירות. בזכותי, עד עכשיו, זה יהירות, לא? זה לא בזכותי. בעצם המצאתי משהו, לקחתי עליו בעלות, אמרתי, יהיה, זה בגללי. ואני גם קיים. זה לא יהירות. זה אומר, בכל הזדהות יש שם איפשהו גם יהירות. גם אם אתם מדמיינים שאתם מאוד מסכנים וכמה שמנסים לרחם על עצמכם או שאחרים ירחמו על עצמכם, רק תראו, האגו פה, מה זה יהיר? יהיר וחזיר. הוא עושה את זה ממקום של ייחוד. הוא רוצה להיות מיוחד. כן, זה עוד פעם גם יהירות. אנחנו, אם נלך, אם ניקח את זה מכל מקום, אתם תראו, זה ממש יהירות. אתה רוצה לקחת בעלות על משהו שלא שלו. ולא קיים. ולא קיים. עכשיו, על מה הוא מנסה לקחת בעלות? על מי שאני באמת, על עצמי. כי הוא מתחזה, לא? הוא אומר, רגע. זה אני. זה, כן, הוא אומר על עצמי, זה אני. זה לא יהירות. בטח שזה יהיו. ואז הוא אומר, אני קיים בזכות עצמי, ויש לי את האור גם של עצמי. תראו כמה מיוחד אני. אני זוהר. אז הוא גם גנב. נכון. הוא גנב. נכון. בעצם האור, הוא לא צריך באמת לגנוב, כי מה שקורה, האור נופל עליו. מאיר אותו. כן? אי אפשר להגיד שהירח גנב את האור של השמש. פשוט, באיך שזה, בקונסטלציה, במבנה הזה, הירח בזווית מסוימת מול האור, ואז האור של השמש פשוט נופל עליו. אז אי אפשר להגיד שהוא גנב את האור של עצמי. הוא רק מטעטע ומכיר או מדמיין שהוא לא נפרד מעצמי. שזה אומר, הוא זהה והוא העצמי. הוא לא שונה, זהה והוא העצמי. יש לי שאלה. כשאני אמשיך עכשיו לתרגל, כאילו, לא יודעת איך... היה לי דרך מסוימת. עכשיו אני לא יודעת איך...
אני לא זוכר בדיוק מה אמרת. תמשיכי באותה דרך. תמשיכי בדרך שתרגעת כרגע עם ההבנה שמי שמתרגל מופיע בתוך עצמך. תמשיכי לתרגל עם ההבנה שאת זאת שמסתכלת על זה שמתרגל ועל התרגול עצמו. אז כל מה שהשתנה זה ההבנה וההסתכלות שלך על זה שמתרגל. זאת שסופרת נשימות, זאת ש... כן, מתייגת, סופרת. התרגול משרת את התודעה. תמשיכי לתת לתודעה כלי עבודה. תמשיכי שהיא תעבוד, ואז תחשפי לעוד כלים של ההבדלה, או לשאול שאלות, גם את זה. תמשיכי לתת לתודעה את הדרך להתיר את עצמה. לא הבנתי את הדבר הראשון. מודעות לזה שאילו לצפות בזאת שסופרת, לצפות בזאת ש... זה לא דבר שאת עושה, לא? לא. זה המצב הטבעי שאת תמיד רואה את התנועה, לא? בואי נסתכל עכשיו. תספרי במחשבה. את שומעת את הספירה? לא. את רואה אותה? לא. רגע, זה את סופרת? תספרי. אני שומעת. מי שומע? הספירה עצמה לא שומעת את עצמה. יש משהו ששומע? זאת את במובן עצמי? כן, את זה רק עצמך. אני לא מתייחס אלייך כמשהו נפרד או נפרד. כאילו עצמי שולח את האור על המתרגלת. הוא לא שולח. האור מכיל, הוא בכל מקום. אז כשמחשבה מופיעה, היא מוארת ישר כשהיא במגע עם האור, נכון? איך שהיא מופיעה, בגלל שהאור הוא לא כמו פרוז'קטור, ולא כמו אובייקט. אז איפה שלא השיקופית מופיעה, האור עובר דרכה, ואז זה מוקרן. התמונה. מה שלהוסיף זה תתבוננות? לא, את לא צריכה להוסיף. יש בתוכך איזה ידיעה, לא? חווית את איזה חוויה. יש, מתחילה להיות הבנה. רגע, מה קורה פה? אז תרגלתי קודם, פתאום אני מבינה שזאת שחשבתי שאני שמתרגלת. בסדר, אנחנו ממשיכים לתת לה עבודה. לא לוקחים ממנה את העבודה. ויש תמשיך להיות אקטיבית ועבוד פעילה. רק זאת שאקטיבית ופעילה, תבדקי בתוך מי היא מופיעה. תשאלי מדי פעם, רגע, בתוך מי, בתוך כל התנועה הזאת, בתוך מי היא מופיעה. את לא צריכה לענות. תני לזה... את לא יכולה לגרום לעצמך לזהור מנקודת המבט של המחשבה. את לא יכולה להשיג שום דבר חדש כאשר את מתהלכת. התרגול הוא תהליך של הסרה ומקלחת. תמשיכו להשתמש בו. הוא לא הדבר עצמו, רק הוא מקלחת, הוא מאוד חשוב.
כי אחרת התודעה חוזרת להתניה שלה, והיא חוזרת לתוך חלום. לא, תנו לה עבודה. היא חייבת... אני ממשיכה בעצם מה שאני עושה, ואני די פעם יצרת לשאול מי זאת. כן, ותקשיבי. תסתכלי על הוידאוים, תקשיבי לקלטות, תני לזה לחלחל לבד. התעוררות זה לא דבר שאת מנטלית עושה. התעוררות זה הטבע של עצמך, שמשהו בתוכך מתעורר לעצמך. לא עשית כלום בשביל לחוות את עצמך. יופי. אז תרגול לא, דרך תרגול לא מתעוררים לעצמך. התרגול הוא תהליך של מקלחת, הוא מזכך. ואז כשעצמך מתעורר או מגלה את עצמו לעצמו, שזה מה שחווי, פשוט חווית את עצמך ורק אחרי זה הייתה הבנה שלא הייתה מחשבה, זה מחלחל וזה מתחיל לזכך את הכל. שם כל הנוכחות היא בעצם כמו האור, היא מסירה את כל הבורות. רק זה לא דבר שהמחשבה יכולה לה, זה המחשבה לא יכולה להסיר בורות. היא כבר חלק מהבורות. רק אנחנו נותנים לה, היא עבודה. נותנים לה עבודה. זה חשוב. אני כבר צריך להגיד גם שגם לא יראו, אבל שהתוך של המחשבות משתנה ממש. יפה. רק לא לתת לזה משמעות. כי אם נותנים משמעות לשינוי, אל תדאגו, זה גם, גם זה משתנה. ואז יש ציפייה, ואז מדמיינים, יש פה התקדמות ויש פה נסיגה. אני כבר מופיעה עכשיו, בא לי להאחז בתחושה הזאת. כן, אז זה בסדר. זה לא, זה יראה רק הרצון לזה יוביל את התודעה החזרה. זה הטבע של עצמך. זה כל מה שאני יכול להגיד, זה trust. Trust. Trust זה אומר, תשמחי על התהליך שהתודעה עוברת להתכנסות ומשהו קורה. זה מסתורי. אני לא אומר, תשמחי עליי, או... תשמחי שזה מאוד מדויק מה שקורה בתוכך. זהו. וזה קורה. רק התודה עושה... יש משהו שבלבל אותי. דיברת מקודם על מחשבה ועל הבודי שרואה את המחשבה, כאילו שזו מחשבה שרואה... מחשבה עליונה יותר שרואה את המחשבה. לא. זה לא החוויה גם שלך. אחרי שהמחשבה מופיעה ונעלמת, מחשבה נוספת מופיעה ואומרת זה לא אמיתי. נכון. זה אומר, זה רגע אחרי, זה אף פעם לא בו זמנית. אז הבודי הוא מחשבה עליונה יותר שמופיעה רגע אחרי. לא, היא לא מחשבה עליונה יותר. זה יכולת בינה בתודעה אצלנו לראות ולהפנים ולהבין. תובנה לגבי... אוקיי. היא תובנה הרי. כי לפתאום נהיה כן. לי מה זה ברדך. נכון. כי בעצם החוויה הזה, מה שהוא רואה... ופתאום יש זיהוי שזה לא אמיתי. זה תובנה. ואז תבוא מחשבה ותחשוב, המחשבה הזאת זה לא אמיתי, או תקטלק שזה דמיוני. איך יודעים לזהות מה זה בעצם תובנה או אינטואיציה, ומה זה מחשבה רגילה? איך אפשר לזהות את זה? רגע, זה שני דברים שונים. תובנה ואינטואיציה זה לא אותו דבר. בוא נגיד, תובנה לדעתי יותר קל לזהות אותה, אינטואיציה. שאני יודעת שהיא אינטואיציה, אבל אני, איך אני יודעת לזהות אותה שהיא אינטואיציה ולא... אני מרגישה שאצלי, בכל אופן, לפעמים יש בלבול שיש לי אינטואיציה כלשהי, ואני אומרת, לא, זה סתם הפחדים מדברים מתוכך, או כל מיני דברים, ואני לא נותנת לה מקום.
כי זה מקום מאוד מאוד עדין. המחשבה יכולה ככה לתעתע שהיא תדבר והיא תקרא לזה עכשיו האינטואיציה. ברגע שהתודעה יותר שקטה, כל החיים קורים באופן אינטואיטיבי, לבד. אחרת, מתחילים, רגע, זה היה אינטואיציה, לא אינטואיציה, זה הכל, זה מפריעים לדבר שלבד קורה. אז זה לעשות הבדלה ולנקות הרעשים, כל השאר כבר. כי אני מסתמכת על האינטואיציה בשביל לדעת מה נכון לי ומה לא נכון לי, כביכול. אבל זה... זה הכי פשוט. אל תסתמכי על האינטואיציה. מה שנכון לך זה מה שקורה. העובדות הן הכי נכונות. לא צריך אינטואיציה בשביל זה. נדרש יכולת הבדלה. מה זה אומר? איך אני יודע מה הכי נכון לי? כרגע הגוף יושב, זה הכי נכון לי. מה שקורה זה הכי נכון לי. מה יהיה בעתיד, זה הכל דמיוני. לחזור להבדלה, זה הכי חד. בין מה אני מדמיין ובין העובדה. ואז ככל שאני הכל מסונכן עם העובדה, איזה אינטואיציה אני צריך? אין טעויות. אם אני צריכה לתת תשובה כלשהי? הרי את לא מתכננת, את לא יודעת מה תהיה המחשבה הבאה. את יודעת? נסי. כולם מוזמנים. לא, אני לא יודעת מה תהיה המחשבה הבאה. אז מה צריכה לתכנן איזה תשובה תהיה? תתכנני. בוא אני אתן לך מצב ותביא למה אני שואבת, אוקיי? יופי, זה הכי טוב. הייתי ברעיון עבודה, ותוך כדי ראיתי שעולה בהתנגדות. אוקיי. אוקיי? ואני שואלת את עצמי, אם זו אינטואיציה שעולה? לא, זו הזדהות. זו הזדהות? בטח. כל התנגדות זו הזדהות. יש שם אני שמזוהה עם איזה רעיון. שלא מתאים למה שקורה, ואז הוא מתנגד. זה התנגדות, לא? נכון. כי אם לרגע תישארי ברעיון עבודה, ואת מקשיבה, אז המודעות שומעת את הכל, ואין שום דבר לא עולה, נכון? לא עולה התנגדות, זה אומר חלק עובר. נכון. וברגע שהמחשבה תופיע, הייתי כך החלטה, כך או כך, זה לא אומר אם אין התנגדות, אתם תגידו כן לעבודה הזאת. וזה לא אומר אם יש התנגדות, שאתם לא תגידו כן לעבודה הזאת. אי אפשר לדעת. נכון. כי כבר קרה לי שראיתי התנגדות ואמרתי כן. אבל שוב, אם אני הולכת אחורה לחוויות העבר, וזה משהו שאנחנו נוטים לעשות באופי שלנו, זה המאגר של הזיכרון, זה רק העבר. זה לא רע. אז אני מוצאת הרבה פעמים שזה מלווה אותי לאורך... זאת אומרת שהתחושה, זה כאילו האינטואיציה שבתוכי, אבל זה לא, זהו. זה הזדהות, איזה אינטואיציה. אל תערבבו. הם מתחילים להרבב כל מיני דברים ביחד, ישר זה מכניס לחוסר בהירות. נכון, זה מה שקורה לי. כי אז אין הבדלה. אוקיי, יש הזדהות. עלתה התנגדות. יש לי איזה רעיון, משהו לא מוצא חן בעיניי. נכון? נכון. אוקיי, יש שם איזה אני. נכון. תבדקו עם מי הוא בכלל. תנו לדברים להיות. ואז החלטה זה מחשבה שמופיעה במני. מה שחשוב יותר זה לא להתעסק עם משהו שהוא כבר נגמר, לאפשר לדברים לקרות. כי עלתה התנגדות ועכשיו אני, מה לעשות? לא יודע מה לעשות, כן לעשות או לא לעשות, כן להגיד כן, לא להגיד לא. אם אין לכם, אם ההחלטה עוד לא התגבשה ולא הופיעה עוד המחשבה,
זה שתתעסקו עם זה יותר, רק גורם לכם תסכול וחוסר עוני. כי המחשבה אומרת, אני חייבת לדעת עכשיו. את כבר יודעת שאת לא יודעת עכשיו. זאת הידיעה שברורה לך באותו רגע. נכון? אם אני, יש לי מחשבה, אני חייב לדעת עכשיו מה לעשות. אז אני כבר יודע שאני לא יודע מה לעשות כרגע. גם זה משתנה, רבותיי. הכל בתנועה. אני לא יכול להכריח את זה. זה לא עובד. חוץ מלהרגיש יותר תסכול וחוסר עונים מול הדבר הזה. זה לא משנה את המציאות שעדיין לא הופיעה המחשבה. ויכול להיות רגע אחד אני מסתובב ופתאום הופיעה המחשבה, ברור לי מה לעשות. אז גם אם עלתה התנגדות, זה הזדהות. דבר ראשון, זה הכי חשוב לראות. זה אני יכולה לראות שזה הזדהות, כי זה לא מתיישב לי עם מה שקיוויתי, רציתי. יופי, נכון. איזה אמונה. ומה זה שונה מההחלטה שאני לוקחת אחר כך? כי זה משהו שהוא כאילו כביכול חזק. את לא. אני לא לוקחת החלטה. החלטה מחליטה את עצמה. נכון. זה גם החוויה. אפילו לא נצטרך להגיד החלטה מחליטה את עצמה. אם נהיה הכי מדויקים, החלטה זה מחשבה שמופיעה. עד שהיא לא הופיעה, אין החלטה. כשהיא הופיעה, זה הוחלט. וזיכרון זה אותו דבר. לא זוכר, לא זוכר את זה, לא זוכר את זה, לא זוכר את זה. פתאום המחשבה מופיעה. מה המחשבה אני אומרת? נזכרתי. לא, לא, לא את נזכרת. המחשבה רק הופיעה. זיכרון והחלטה הם יושבים על אותו דבר. זה רק מחשבה שמופיעה, אז אנחנו לא צריכים אפילו להגיד שזה החליט את עצמו. זה פשוט מופיע. לא יודע מה הסיבה. זה הכי מדויק, נכון? היא פשוט, המחשבה הופיעה. אחרי זה יכול להיות, אני החלטתי את זה, ואני, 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 תחפשו את האני הזה. גם, אתם, אף אחד לא יכול לעשות טעויות, רבותיי. הם קורות? לא, אין טעויות. לא יכול להיות שאני אקבל משהו שאני לא צריך, שאני אחווה משהו שאני לא צריך, שאני אפגוש בחיים משהו שאני לא צריך. לא יכול להיות מצב כזה. אני תמיד מקבל את מה שאני צריך באותו רגע הכי מדויק, לא רגע לפני, לא רגע אחרי, רק שזה קורה. אז מה זה משנה? ככל שאני אפנים את זה, יהיה לי יותר קל. כן, עם זה יש לי הרבה התנגדויות לעניין הזה. כן. אני מוצאת עצמי הרבה במלחמה עם העניין הזה. אנחנו לא יכולים לטעות? אין טעויות. תגידי לי טעות אחת בחייך שהיא הייתה טעות. אחת, לא שתיים. זה אומר שהיית אמורה להתנהג אחרת? אני כבר יכול להגיד, כן. ומה קרה במציאות? איך התנהגת? יכלתי להתנהג אחרת? הייתי משתהה יותר, אילו, אילו משהו. יכלת? אתה שלא. אז יכלת? אבל זה עדיין לא... מה הופך את זה ללא טעות, אבל? זה קרה, לא? כל מה שקורה במציאות זה זה. כל מה שקורה פשוט קורה. זה לא... מה שקורה במציאות לא שואל את דעתי או דעתך לגבי זה. ברור, אבל... זה אומר זה הכי מדויק. אבל למה להגדיר את זה? זה הכי מדויק כמשהו שקרה, אבל... טוב, אבל אני שמה שיפוט על זה, אתה אומר. מה? איזה? הייתי חולה זה היה לא נאות, נגיד. זה אחרי זה, הביקורת. כן. רק אפילו אם את חושבת שזה היה לא נאות, את יכולה לשנות את מה שנדמה פה? לא,
זה אומר זה היה הכי מדויק. גם הוא היה הכי מדויק וגם הוא נגמר. אז אתה מוריד כל אפשרות של שיפוט, ביקורת, בכל רמה. כי זה המצב הטבעי. החוויה שלך הוא חוסר שיפוטיות, חוסר תגובתיות וחוסר התנגדות. אז אם חווים שיפוטיות, התנגדות ותגובתיות, אלו קורא לך מישהו, בוא תבדקו אם יש שם איפה הגנב, איפה הטוקי, איפה אני הזה, איפה הוא נמצא. איך התנגדות, שיפוטיות? ותגובתיות. נכון, אנחנו מסירים את הכל בשביל שמה שיישאר זה מי שאר. זה אומר בעצם שהאגו מנסה להשתלט על העצמי. כן, יהיר. הנה הוא מתחיל עוד פעם, יהירות. הנה הוא בא. חטא האיבריס. אתה? חטא הגאווה, חטא האיבריס? כן, לא שמעתי את המושג הזה. היוונים היו להם שבע רעות חולות. אחת מהן זה היבריס. להיות, נקרא חטא הגאווה. לא מי, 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 מי יודע. מאז זה לא השתנה. מה? מאז זה לא השתנה. רצית לשתף משהו? כן. היה לי שאלה, רק כבר עניתי לעצמי. מעגל סגור. אז זה בהיר? זה לבדוק אם יש התנגדות, זה אומר יש איזה מישהו שם דמיוני שמנסה לשמר משהו כי הוא מדמיין שהוא ישיג משהו, נכון? רק תבדקי אם את באמת משיגה משהו או רק מפסידה. ההפסד הוא שהרבה תסכול, פחד, הצורך בשליטה גורם למלא מתח גם. בעצם מה יוצא לך? בעצם אתה מדבר על שאני רוצה שהדברים יהיו כמו שאני. כמו שאת רוצה. ששם עולה לי התנגדות בעצם. כן, יש להכיר שאת לא מקבלת אף פעם את מה שאת רוצה. רק את מה שקורה ואת צריכה. כמה אני רואה את זה. אז ככל שאני מפנים את זה, כי אני לא מקבל את מה שאני רוצה, יותר אני מתמסר למה שקורה. ככל שאני מתמסר יותר למה שקורה, אני חווה יותר שלווה, הרמוניה, חוסר מלחמה, חוסר התנגדות, לא מזין יותר את משהו, או לא מתעסק עם משהו עוד הרבה זמן אחרי שהוא כבר נגמר. נכון? זה כמו אני נוהג ואני לא רוצה שיחתכו אותי. אז האוטו חתך את הרכב שאני נוהג בו, והוא המשיך הלאה. ואני עכשיו מתעסק איתו. די, הוא כבר נסע. אז אני לא סבלתי בגלל שהוא חתך אותי. אני מתעסק משהו שהוא כבר נגמר. אם הייתי נוכח, טק, איך הייתי רואה את זה אפילו לא, וממשיך הלאה. הוא לוחץ, הגוף לוחץ על הברקס וזהו, נגמר. אז המטאפורה הזה, תיקחו כל, across the board, כל החיים, ככה, להסתכל. כמה מהר, אני קורא לזה, how fast do you recover? כמה מהר אתה מתאושש? כמו בדיקות ללב, שעושים, כשאתה עולה על המכונה, אז אחר כך הם בודקים, איך הם בודקים, באיזה מהירות הלב חוזר לקצב הרגיל שלו. כמה מהר מתאושש? ככל שההתאוששות היא יותר מהירה, יש יותר חופש, יש יותר הרמוניה ושלווה. ככל שההתאוששות היא יותר איטית, אז התודעה חלשה והסבל הוא יותר גדול. זה הכל. אתה בעצם מדבר על היאחזות, נכון? כן. ומה שקורה, יש תגובתיות, אני לא רוצה את מה שקורה, ואז התגובתיות הזאת כבר הופיעה, ויש עכשיו עוד מישהו דמיוני שמתחיל להגיב לתגובתיות. האירוע כבר נגמר. זה אומר תגובתיות
שמגיבה לעוד תגובתיות עכשיו מזינות את עצמה, ואז יש תחושות שהתודעה גם בתגובה לזה, כי היא לא אוהבת את התחושות, היא שונאת אותה, כי זה שלילי, הכל זה מלחמה, וזה ניזון, ואז היא אומרת, אני כבר לא טובה, ואם היא כבר, והטקטיקות שלה להמשיך את הכאב, זה אם היא כבר עושה עבודה, היא אומרת, עכשיו אני גם לא עושה עבודה מספיק טוב, כי אחרת זה לא היה קורה לי. אז היא ממשיכה לשפוט את עצמה, והיא בכלל נכנס. כל מה שהיא עושה, דיברנו על זה, יש אש כבר, נדלקה, לא רוצה את האש, דלק. לא רוצה, מזינה. ברגע שרואים את זה, רואים את זה, רואים את זה, זה כמו, אוקיי, בסדר, זה ההרגל. רק, יש מי ממשיך להזין את זה? אוקיי, מזין את זה? רואה. מזין את זה? רואה. מזין את זה? רואה. פחות מזין, פחות מזין, פחות מזין. חייב להתחיל לראות שזה פחות ופחות ופחות ופחות. יכולה לראות גם שזה יושב על איזה, על עוד אמונה שכאילו דברים צריכים לזרום יותר בהרמוניה. בהרמוניה, ואז כאילו... הם תמיד זורמים בהרמוניה. הדבר היחידי שהוא דיסהרמוני זה המחשבה אני מול מה שקורה בהרמוניה. גם אם ניקח שתי מכוניות או שני אובייקטים שמתנגשים, זה לא הרמוניה? בלי מחשבה זה הרמוניה, לא? רק הרעיון שזה לא אמור לקרות יוצר דיסהרמוניה. אין מצב של דיסהרמוניה, דיסהרמוניה היא רק בתוכי, ואני המצב הטבעי זה הרמוניה, אני מייצר דיסהרמוניה. אני רק יכול לייצר דיסהרמוניה, אני לא מייצר לעולם הרמוניה, זה אשליה. כשאני לא נמצא יש הרמוניה. כן, זה גם אשליה. בוא נייצר הרמוניה, ישר אנחנו נייצר שם כאוס, בלגן, דיסהרמוניה. הרי תראו של מקומות שמנסים לייצר הרמוניה, יש שם דיסהרמוניה. כשמאפשרים לזוז, לדברים לקרות, זה מצב של הרמוניה. הוא היה שם גם לפני. מה זה אומר? הכל נהפך להיות יותר פשוט. זה הכל נהפך להיות יותר פשוט.